אהלן חברים, ברוכים היום סרטון חדש בערוץ שלי, עוד סרטון של אולטימי טוץ בפיקים, והאמת שהיה מזל מטורף של פיקים, ולא רק בפיקים של אולטימי טוץ, אם אתם מבינים למה אני מתכוון, אם ראיתם את הטאמבנייל, משהו עזוי, אני בחיים לא ראיתי מזל כזה. אז אתם יודעים, לפני שנתחיל, אני אבקש מכם לשים סאב, להירשם לערוץ ולתת לייק, ואפילו איזה פעמון, הרבה זמן לא ביקשתי פעמון. חבר, לפני שמתחיל הסרטון, אני רק רוצה לספר לכם על העסק החדש שלי ושל ירדן, על הבונדר טראבל, כל מי שטס לחול, רוצה לטוס לחול, כבר סגר טיסה לחול ונשאר לו רק לסגור מלון, אתם שולחים לי הודעה או שאתם ממלאים את הלינק שאני שם לכם פה בתיאור, אז ממלאים את הפרטים שלכם ואני אחזור אליכם. מלונות לכל העולם במחירים הכי טובים שיש, ואם אתם רוצים אנחנו יכולים גם להרכיב דיל של טיסה ומלון, מחירים בלי תחרות, סמכו עליי, הלינק פה למטה בתיאור, אז תמלאו פרטים או שתשלחו הודעה לוואטסאפ למספר 052-245-2045, ירדן ואני נדאג לכם לחופשה המושלמת, אז תפיצו גם לחברים ומשפחות. תהנו בסרטון. תקשיבו, פתחנו מלא כאלה. אנחנו יודעים שיש פה את טרשטגן, את קלאוס ואת סליבה. תנו לי איזה גיוון, תנו לי איזה... תן לי איזה משהו, תן לי איזה, איזה משהו אחד, איזה משהו אחד. חבר'ה, אם יש פה גיוון, שימו סאב ולייק, ואם אין פה שימו סאב ולייק מרחמים. חשבתי זה גרמניה כבר, כבר ראיתי שזה גרמניה. וואו, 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 אוקיי, אוקיי. אוקיי, לא יודע איך אני מדמיין הרכב עם חולית, זידן, דבריינה ובוסקץ, אבל אוקיי, בסדר. מגניב, מטורף, אבל מה שאתם לא חושבים עכשיו בראש, מה שאתם לא חושבים עכשיו בראש, שדבריינה הוא 97. ומתחת ל-97 יכול להיות הרבה יותר כיף מהטרשטגן, פופנה, סליבה, קלאוס. בבקשה, לא אחד מהם. בבקשה, לא אחד, בבקשה, בבקשה אחד שהוא לא אחד מהם, בבקשה... בבקשה, אחד שהוא לא אחד מהם. טוב, יש לנו פה פיק אייקון חדש. אני יכול לפגוע פה, אני מרגיש את זה. זה לא המשתמש הראשי שלי, אז יש פה קצת יותר מזל באייקונים, אז אפשר לעשות את זה. תקשיבו, תעשו עכשיו סאב ולייק כדי שיהיה לי מזל, ובוא נראה אם זה יעזור לי. 90 פיזיקל, 82 דיפנדינג, עם 89 דריבלינג. מה, קיבלתי את מתאוס פריים? כן. בחיים לא קיבלתי חולית! בחיים לא קיבלתי חולית! בחיים לא קיבלתי חולית! אני אפילו לא יודע איך נראים הסטטים של חולית מרוב שבחיים לא קיבלתי חולית! בחיים! לא בייבי, לא בייס, לא מיד, לא פריים, לא... בחיים לא קיבלתי חולית! בחיים! אם זה לא שווה סאב ולייק, שום דבר לא שווה סאב ולייק, חבר'ה שימו סאב ולייק. אני מת, אני מת, ברור שזה במשתמש השני, ברור. מכירים את החוצפנים? בוא נראה אם אני בוחר בחולית או במישהו אחר. 82 דריבלינג בחתונה שלך. 4 וויק, 3 סקיל, עוד אייקון רגיל. יאללה, נו, מה אתם מפגרים? בוא נקי, אותי חולית פריים, אני בהלם. אני בהלם, אני בהלם, בחיים לא קיבלתי חולית. בחיים, בחיים, זה לא קרה בחיים. אבל אם יוצא פה משהו מטורף, אתם שמים סאב ולייק. כן, 1 מ-5. מוסיאלה, דבריינה ופדרי! וואו! מוסיאלה, דבריינה ופדרי, אני מת. אני מת. וואו. אם אין אחד, אם אתם לא מפצלים את זה, את המזל גם לפיק הבא, וואו. מעניין אם הוא לוקח דבריינה או פדרי. אני פדרי זה אהבת חיי, אני משוחד, אני פה לוקח פדרי. וגם יש לי דבריינה. מוסיאלה זה לא בהתלבטות, לדעתי לא אמור להיות בכלל להיות בהתלבטות. עד יהיה קווין. לא, היגיון לקחת קווין, חד משמעית. חבר'ה, יש לנו פה עוד פיק של 1 מ-5 אולטימי טוץ, זה ווין בוודאות, לא יכול להיות פה לא ווין, נכון? רק לא דבריינה הווין. רק שהווין לא דבריינה. זה היה צפוי כזה? היה צפוי כזה? לא היה צפוי כזה בעולם. קח דבריינה, תעשה איתו את אייקון SBC שיצא עכשיו. לא היה צפוי כזה בעולם! בעולם לא היה צפוי כזה! בעולם! איזה לצנים! אני לא יכול איתכם! לא יכול עם הלצנות הזאת! יאי! תקשיבו, יש לנו פה אולטימי טוץ 3 שחקנים. אם השחקן הראשון הוא לא טרשטגן, כל מי שרואה את זה עכשיו עושה סאב ולייק, סבבה? ואני לא מנחס. ואני לא מנחס. וכל החבילות האלה שראיתי היה טרשטגן שחקן ראשון. אבל אני לא מנחס. אני לא מנחס. זה נראה לי תאו. זה נראה לי תאו.
זה נראה לי תאו, טר שטגן מתחת. וואו. חייב 94 ראשון, מוזר. בסוף אני רק רוצה להזכיר לכם שוב על העסק שלי, קלפי פיפה בעיצוב אישי. יש לנו אתר stuffbonder.com שאתם יכולים לצב את הקלף שלכם איך שאתם רוצים, כמו שהלקוח פה עשה והזמין עצמו את בנזמה טוץ עם תמונה חדשה וסטטים חדשים לטעמו האישי, ואנחנו עושים הכל מה שהלקוח רוצה במחירים הכי טובים שיש, עם משלוחים לכל הארץ, משלוחים מהירים מאוד. אז כנסו לאתר, יש פה לינק בתיאור, stuffbonder.com. יאללה, יש לנו פה אייקון, יש לנו פה אייקון. איכס, איכס, יש לנו פה אייקון. בוא נראה משהו טוב, די עם הפריים הזה, אבל בוא נראה משהו טוב. רונלדו! רונלדו פריים, ויש לו אותו כבר! מה? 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 עד שיש פה רונלדו פריים, יש לו אותו כבר, אני לא מאמין! לא פיק טוב. יאללה, הוא רוצה, הוא ביקש סטטים, פתח מהר, סמי. יאללה, 79 פיזיקל, זה התחלה מעולה, מעולה עם 45 דיפנדינג. אימאלה, אימאלה 93 דריבלינג. אימא ל-86 פאסינג, 90, וואו, 94 שוטינג, 94 פייס, אייקון רגיל, מי זה? מי זה? אני רוצה להגיד אוזביו? אני רוצה להגיד אוזביו פריים? וואו, וואו אוזביו פריים, וואו אוזביו פריים, 87 פיזיקל עם 80 דיפנדינג, עם 89 דריבלינג, עם 93 פאסינג, 9-9-9 עם 93 שוטינג, 8 עם 82 פייס. ג'רארד, כנראה טרופי טייטנס. אנחנו עם אוזביו חברים, אנחנו עם אוזביו. אחלה אוזביו שבעולם. שמע לי, אחרי שאתה לוקח את הראשון, תשלח אותו לקלאב. יואו, יואו! תקשיבו טוב, סלח וכבר צחליה באותו פיק, שזה מטורף, שימו סאב ולייק, סבבה? אם בפיק הבא יוצא הפופן הפרימפונג טר שטגן, הם מניאקים מוגזם. יאללה, לקח את גברה. נראה מה יש פה. בבקשה. בבקשה, בבקשה, אחרי כבר צחליה, זה היה ברור שזה מה שיבוא. תאו ויש לו אותו, אז היה. טני פיק, בליטר שטגן, פרימפונג, קלאוס ופופנה. איזה רעים אתם EA. איזה רעים אתם EA. יאללה חבר'ה, יש לנו פה פיקים של אולטימייט. פיקים של אולטימייט. די עם ה-84 הזה, עם ה-84 פלוס. די, די. די. דיאז. דיאז מקבל את דיאז. ממוס. יאללה, בוא נראה. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה, בוא נראה משהו טוב. בלי טר שטגן, פרימפונג ופופנה, תכבדו אותי. טר שטגן, פרימפונג וקלאוס. הייתי צריך להגיד בלי קלאוס. איזה מגיל זה, איזה מגיל זה. איזה גול נפש, עכשיו משהו טוב אבל. שימו לייק וסאב, שימו לייק וסאב. מוסיאלה ודליכט. וואו, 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 וואו. קלאוס דווקא טוב? זה לא עניין של קלאוס דווקא טוב, זה עניין שאתה לא רוצה לקבל קלאוס בפיקים של אולטימייט. זה מה שאתה לא רוצה שיקרה. אומרים לי שאני צריך פה לקבל את לאו או סימן, הוא כבר צריך לה כדי להיות מבסוט. בוא נראה אותי מקבל מישהו מהם. סבבה. וואי, דיבלה גם טוב. סון! יואו! היי, כמעט סון, כמעט סון. בוא נראה, זה הכי גרוע שאפשר לקבל, לא? זה כאילו לא אני פגעתי בקים מינג'ה, קים מינג'ה פגע בי, נכון? זה הכי גרוע שאפשר, לא? סבבה, בסדר, לא נורא, יאללה, יש לנו פה פרסים. אנחנו רוצים להוציא דברים מטורפים, אני יכול להוציא דברים מטורפים. אחי, אני רוצה את פדרי אדום, כל השאר זה בונוס. יאללה, כיף, ממש! 84, 3 שחקנים ו-84 פלוס. אני מת, וואו, מפה אפשר רק לעלות, מפה אפשר רק לעלות. אין למטה, אין למטה מפה. ענק. מראבו. EA, שפו, שפו. שפו, אבל בסדר, שמרתם אותי לטוב. סבבה, נעשה אחד רגיל, אחד סטטים. בוא נתחיל עם הרגיל, בוא נתחיל עם הרגיל. שמעו, אני בהלם, אני בהלם. כי בחבילות לא יצא כלום, אז אני בהלם שפה גם סתירה לפרצוף. תן לי את הפדרי. איי, איי, טוב, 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 בסדר. תאו להרכב, בסדר. איזה בדיחה. לא יודע מה הסטטים של פדרי, אבל 97 דריבלינג, אבל לא ייתנו לו 87 פאסינג. ו-75 שוטינג, 99 פייס, שמה, אני מת, איזה גול נפש. הכי גרוע,
הפיק הכי גרוע. בוא נראה משהו טוב, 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 בוא נראה משהו טוב. לא גרמניה, לא גרמניה. שובר את הלב. אין לי מה להגיד, שובר את הלב. מבאס. ממש. כאילו אתה משחק, ואז אתה בונה, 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 בונה הייפ, בונה הייפ, בונה הייפ, בונה הייפ, בונה הייפ, ואז כאילו ככה זה נראה בסוף. וואלה, מבאס למות. מטורף. וואו. חבר'ה, שימו סאב ולייק מרחמים, לא יודע מה להגיד לכם. פתחתי חבילה, אל דבר אותי. יצא לי אמבפה, מרגשתי. קניתי פיפה פוינטס השבוע. לאייקון מתפלל בקבוע.